עכשיו אנחנו נעשה, מקודם היה לי 25 אנשים, עכשיו אני יכול 45. הנה, עכשיו אני אזמין את כולם, ועכשיו אתם תסתכלו איך כל הסרטון אני מבעלה איתם. תסתכלו, וואו, עשיתי את הסימן של החטופים גם. בואו נקיף, תסתכלו איך אנחנו מקיפים את כל זה, ואני עוד אראה כאלה כמוני. אתם רואים שם? הם עוד הולכים. עצור. רגע, רק שאני הולך מקשיבי. אוקיי. לא זה. אתם רואים איזה תור? יש שם תור עד הטרמפולין. אתם רואים? יואו, לא פריירים. בואו נעשה אבל עיגול גדול. המזרק הזה כזה עם בן, עם כזה. יש לו כזה מלא בן. יש לו בן אחד גדול. אוקיי, יאללה, עכשיו כולם על הטרמפולינה. אתם רואים כמה? עוד. תסתכלו, אני עושה טוב. תסתכלו, אני עושה את הטוב. אני אלך עד הסוף, תסתכלו שיש עוד אנשים שם. אתם תראו. שלי, מה שעשיתם, אתם רואים? תזכירי. עכשיו, רגע, בוא נראה אם הם החכמים. הם החכמים, הם יודעים לעשות את הסמל של החטופים. יופי. אתם רואים? אני עושה את הסמל של החטופים. אתם רואים? אתם רואים מה קורה? ביי. יאללה בואו. בואו נראה עכשיו, אני ננסה לבלבל אותם. Dreamy like whitey. עכשיו נעשה, סקלו איזה בנים. ברגע בוא נבדוק אם אני עדיין בקליטה שלי. כן, וסתכלו איזה בן. זה בן מטורף. יאללה, אני לא יוצא מפה עד שאני לוקח 1,000 כאלה. אני לא יוצא מפה. לא יוצא ממשחק הזה עד שאין לי 1,000. בא לי לראות מה זה 1,000. 1,000 אני חושב שזה כל המפה. תסתכלו אבל, מקודם שלא עשיתי את הסרטון, תסתכלו.
אם יש לי להגים סליחה זה בגלל המשחק. תסתכלו, עליתי ככה, יואו איזה באגים, יואו איזה כמה באגים, אני מפחד לא ליפול. זה למה אני אתם רואים? אם אתם רואים, תסתכלו, יש עדיין 6 אפילו. זה 75, אני רוצה 1000. לוט כבל. אוקיי, זה חברים, יש פה דברים שהשתגעו לפעמים. אתם רואים מה קורה פה? אימא'לה, אני חושב שאם אני אצא מהמשחק הזה אני אקבל בן. אוקיי, אני לא אצא. ויש לנו גם עוד 2 משחקים אחרי זה. אז לא, אני לא יוצא פה עם 100. החלטתי, חשבתי עם עצמי ועם החברים שלי בוואטסאפ, הם אומרים 100. אוקיי, 120 כתבו. מישהו חבר פה אומר לי באוזן כדי שלא תשמעו 100. סתם, אני פשוט רוצה 100. יואו, אבל כמה באגים, אימא'לה. לעצור. אתם רואים מה קורה פה? עדיין יש אנשים שאפילו שם כבר עדיין. תראו, אני עף מהטרמפולינה. אחייתי מאמא שלי, מאמא, זה תמיד היה בשבילי. תזכרי, تنام بدوتي تراد تورتي من البحدة شعبوفة هريدتوه بابا ياكي קפסולות אולי משהו אחר. אתם רואים כמה הם? יש שם עוד בטרמפולינה. אני רוצה 100. דמיינו מה זה 100. ילדים שמה. רגע, למה? אין פה פחות באגים. אוף. זכיתי מאמא שלי, מאמא. מה זה? זאת השאלה שלי. היא תאילה ונזכרי. זה נהקה. הבנתי. כלום. אם אתם רואים משהו שהשתנה, תגידו לי. אני לא רואה. הדבר היחידי שאני רואה זה הבאגים. הם כזה הולכים בעמידה. מה זה שם? ביקפוט? לא, זה חלק משלי. אתם רואים איזה טוב? מה זאת הילדה הגדולה הזאת? בוא נעקיף אותו, בוא ניקח אותו, יאללה. הוא חלק משלנו. מתימן. הוא חלק מתימן. יואו, יש לי באגים מהטרמפולינות. אני הולך רחוק. בוא ננסה להקיף את כל העיר ככה. ובדרך גם אני יביא עוד כאלה. אחייתי מאמא שלי, מאמא. כל שעשית תמיד היה בשבילי. את המיטב שבי, אין לי הכל. נקום לא ליפול. יא מאמא שלי.
גדול אליי אמא, אבל תודי. אתם רואים את זה? תסתכלו, אני אזוז. תסתכלו, אני אזוז. אתם רואים? יש עוד. זכיתי ממא שלי. ממא, כמה זה עשית מדי. איתי לוי. דסקי. דדדדדד. אתם רואים מה יש שם? יש עוד גם כאן. בואו כבר. עוד כמה צעדים ואנחנו נגיע ל-105 אנשים כאלה כמוני. אתה מה עשית מדי? אין לי ממא מדי שבי, אין לי הכל, אנחנו לא ליפול, אך יא ממא שלי גדול אליי, אבל תודי קדימה בתור הלב שלה. זכיתי ממא שלי, עשית מדי בשבילי. אתם רואים איזה מעגל אני עושה פה? וזה גם בשביל שאני אקבל 100 כאלה. הנה, אל תזוזו. זה מטורף כל כך. ממא שלי, ממא. אני יוצא מזה, אני מקבל באגים. יאללה, המשחק הבא. יאללה חברים, בואו נתחיל. לא, אני אעשה סרטון. אני אעשה סרטון ליוטיוב. אני אעשה סרטון ליוטיוב. לא הבנת. מי עושה? מי עוד יכול לעשות? אוקיי, יאללה. בום בוקלט. טובים לצרנדי אבל ודוד לימד.
אוקיי, יופי, יואו. Iya.